זאת השנה השנייה שאני עובד בתוכנית של רוני. התחלנו שנה שעברה בגליל בסביבות אמצע העונה שעברה ועד סוף העונה בעצם. אני חושב שעברתי שיפור גדול בעונה שעברה. בעצם הגעתי השנה למכבי, רדפתי ורציתי להמשיך בתוכנית שעזרה לי מאוד, ככה שדיברתי עם רוני והמשכנו בעבודה שלנו השנה. השנה הצטרף אלינו גם יותם. ללא ספק תוכנית רביב היא חלק מההשתפרות שלי ומה שגרמה לי להמון שקט ולהמון בגרות בצד המנטלי. אני חושב שזה לא משהו רגיל בכדורסל הישראלי ששחקן מגיל 19 משחק ברמות האלה עם ביטחון ומציג יכולת טובה לאורך זמן. אני חושב שבלי ספק לשיטת רביב יש חלק בלתי נפרד מזה, וזה משהו כלי שיישמתי אותו שנה שעברה בגליל ואני לוקח אותו איתי למכבי, וזה משהו שאני אקח אותו להרבה שנים.